שלום לכם. אתגר החמש שניות, אביבית בר זוהר, תיתן פה את התשובות הכי אמיתיות. מה השאלות? אין לי שאלות. שאלות, שאלות. אני כבר שואלת אותך. אפתר. בסיום כל שאלה, את לוחצת על הבאזר. התחלנו. אתגר החמש שניות עם אביבית בר זוהר. צייני שלושה דברים שאת עושה בבר. אני מלטפת את היד של הגבר שנמצא איתי, כי אני צריכה לתת לו תחושה של חום, אני שותה קוקטייל. מלטפת את היד של הזה. הוא צריך להרגיש תחושת נעימות, שנעים לו וטוב לו. שתי סתירות, אביבית. אבל יאלי, אני יודעת העבודה, צריכה ללמוד. את התחתת לפני 22 שנה, זה דור אחר. מלטפת לו את היד. צייני שלושה דברים שאת הכי אוהבת בגוף שלך. הכי אוהבת בגוף שלי את העיניים, את החיוך ואת הציצי. שלושה אנשים שאת רוצה לעשות איתם סלפי. אנג'לינה ג'ולי, טראמפ ופוטין. פוטין? בטח, אני יכולה עליו, הוא איש חזק חבל הזמן, אני מתה על הכוח שלו. הנה, פוטין, הוא נשוי? כי נראה לי שיש לו מאהבות בכל העולם. אולי פוטין! זה מה שאת צריכה. איזה מישהו שיעשה לך סוף, שיחליט חזק, את רוצה חזק. חזק, כזה, טראמפ כזה, כן. כזה, טראמפ את רוצה. הנה, אין שם, בואי, אנחנו יודעים שכבר הוא ו... בעיה. מה? הוא לא מחפש איבונה חדשה. נו. עכשיו, יכולה להציע מועמדות? ראית איך הוא נראה? זאת איזה איש קריזמטי וחזק וברבלי ועם כוח הוא. ומשוגע? המראה החיצוני לא רלוונטי. אני אוהבת שהוא משוגע, הוא מת על זה. יו, את? אני לא יודעת, פוטין, טראמפ, אני לא יודעת מה לעשות איתך. שלושה בחורים שאת חושבת שהם שווים. במדינת ישראל או איפה? במדינת ישראל, כן, איפה את חיה? לא, אולי בחול. בואו נתחיל עם ישראל. גברים שווים, רון שחר חתיך, עמוס תמם חתיך, ו... אין עוד מישהו שאני... רון שחר פנוי. כן, אבל אנחנו לא מתאימים באופי. למה? כי אנחנו לא מתאימים באופי. ניסיתם? לא, אנחנו לא מתאימים באופי, אלי. קרציה. לא, אני רוצה להבין, אם הוא חתיך. כן. והוא הטעם שלך. לא. זה הסגנון שלך, אז כאלה. כן, שחומים, כן. אני אוהבת כאלה גבוהים, אני אוהבת גבוהים. גבוהים? כן. יש לי קטן גבוהים. בגלל שאני קטנה, אנחנו קטנות. כן. מת על גבוהים. ואיזה גובה גיא? גבוה בטירוף. לא, בטור 83-4 לפחות. לא יודעת, לא מדדתי. שלושה דברים שאת בודקת לפני שאת יוצאת עם גבר לדייט. בודקת איפה? אצלו, אצל הגבר. לפני שבכלל הסכמתי לצאת איתו לדייט? כן. אז ככה, אני חייבת לדעת ורבליות, איך הוא מדבר איתי, חייבת לדעת לארג'יות, וחייבת לדעת אם הוא מתאים לי באנרגיה. איך את יכולה כבר לדעת אם הוא לארג' או האנרגיה? לפי השאלות שאני שואלת אותו, אני יודעת לנווט את זה לשיחה. זה מסובך. אני מלווטת אותו מאוד בשיחה, ואני יודעת בדיוק הכל. הקורס הבא שלך זה בעצם איך לעבור את הקורס של אביבית. שלושה דברים שאסור לדעתך למפורסמות לעשות. אסור להיכנס, זה בעיה. את מתקילה אותי עם שאלה קשה. אין תשובה? אין לי. אין איזה משהו שאת אומרת, די, את מוכרת, אסור לך סתם, לא יודעת מה, להשתקר בציבור. לא, זה בטוח. את רוצה דברים כאלה? ברור שאסור להשתקר, ואסור גם לעשות סמים בעיניי, ואסור זה דברים אחרים. חשבתי, לא הבנתי את השאלה. היית ממש אובבה. כן. נכון? כן. אם, אני לא יודעת על מה חשבת. לא, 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 לא. פשוט, לא. אז בי, לא חשוב. נשכח מהשאלה. אסור להם לעשות כלום בכללי. הם צריכות להיות כמו שצריך ולא לעשות שטויות. שלושה דברים שאסור לעשות איתך בדייט ראשון. אז ככה, אסור רק לדבר על עצמך, אסור לך להיות קמצן, ואסור לך לדבר על האקסיט. רק עליי. רגע, אבל איך תלמדי? את לא, לפעמים זה לא מסקרן אותך, את לא אמרתי מי יצאת. יש דברים שלא מפסיקים לדבר על עצמם. סטרד החמוד, תירגע. נשום, תנסה להכיר גם אותי. ויש כאלה שהם מדברים על האקסיט שלהם, איזה בעיה להם האקסיט, למה יפרדו? ממש לא מעניין אותי חמוד, אני לא עברת את הזיכון כרגע. ויש גברים שיכולים להתקמצן, להגיד, אבל הזמנו כבר את זה, אז למה את מזמינה את זה? חמוד, אתה לא תגידי מה להזמין. ממש, אתה לא תגידי מה להזמין. אני אזמין מה שאני רוצה, כמה שאני רוצה. את עושה להם מבחנים? את לפעמים מזמינה עוד דברים שאת לא רוצה בשביל לבדוק? דייט ראשון זה המבחן הכי גדול של גברים אצלי. וואי, זה לחץ. כן, זה לחץ. איך אפשר לעבור אותו? הם עוברים, 90% עוברים. שלושה שמות חיבה שלך שאת הכי אוהבת. ויבי, ויבה ודיבה. ויבי, ויבה ודיבה. ככה קוראים לי. יצאו לטייל. הלכו לטייל. כן. מי נשארה בסוף? הדיבה. דיבה. שלושה דברים שאת ממש טובה בהם ואף אחד לא יודע. ואף אחד לא יודע. אני בעלת ראש מתמטי. אני יודעת להקשיב, אני חברה טובה. מה עוד? משהו שאף אחד לא יודע. כולם יודעים שאני בשלט, כולם יודעים שאני יופה.
אז אמרת חברה טובה. וראש מתמטי. ראש מתמטי. אולי תניחי כבר למתמטיקה גם. למה? כי זה סתם בלבל אותך נראה לי. מה זה ראש מתמטי? מה את אוהבת? אני מגיל קטן מחשבת הכל במספרים, עושה הכל על התקשילות בגימטריה, ואת יכולה לקחת מחשבון ולנסות ותראי את התוצאה. וואה, אני גרועה, אז אני כבר מבטאת. לא, את יכולה לקחת מחשבון, לעשות תרגיל, ותראי איך אני עונה לך. כן? ברור. ועשית 5 יחידות במתמטיקה? ברור. אני נכשלתי ב3. וזה היה אחרי מלא שיעורים פרטיים. כן? כן, זה נורא, לא, אני מגיל קטן זה הראש הזה. אני ואח שלי שנינו אותו דבר, ככה, יצאנו. אוי, זה כיף. כן. זה עושה סדר. נכון. 3 טיפולים קוסמטיים שאת רוצה לעשות. עשיתי הכל, יעלי. לא, באמת, אין משהו שאני עוד רוצה לעשות. לא, אין לי משהו שבא לי. כבר עשית. כן, הכל טוב. מה שרציתי לשנות, שיניתי. יש עדיין את הריבועים? ברור. הם ישרים? חייבים לעשות סדר. הריבועים זה לא השתלת ריבועים, לא השתילו לי שום דבר בבטן. אבל זה משהו, אתה? לא, זה שאיבה. פשוט שאהבו לי את הבטן בצורות, זה לא הריבוע, זה לא השתילו לי ריבועים. אנשים לא הבינו. באמת לא הבנתי. אני זוכר... זה שאיבה בבטן. פשוט שאיבה. מה זאת אומרת? לקחו, זה צינור לייזר נקודתי, דק דק, שעשו לי פס פה, שאהבו, ואז יותר הבטן מכנס פנימה, נכון? שאהבו פה, שאהבו פה, ואז נוצר כאילו אפקט של ריבועים. זה לא ריבועים, זה לא... זה לא משהו זר שנכנס לתחבוב. לא, לא, סתם אנשים הוציאו דברים בפרופורציות, לא. אבל עדיין הם שם? ברור. אז, אבל אם אתה מעלה במשקל, אז לא רואים אותם. נכון, נכון. טוב, אז גם ככה מיהיו כפורים אצלי אי שם, גם אם הייתי עושה את זה, זה יותר מדי מחייב. 3 נשים שאת מעריצה. אמא אתי, אנג'לינה ג'ולי שוב. אין לי, אמא הייתי באנג'לינה ג'ולי, כי אני חושבת שאנג'לינה עושה דברים מטורפים בעולם, היא כל כך פילנטרופית ותורמת, והיא הולכת לילדים באפריקה, והיא ימצא גם ילדים. מלבד היופי שלה, אני חושבת שהיא כל כך יפה מבפנים, ואמא הייתי שגידלה אותי והביא אותי למה שאני היום, את הערכים שהיא הקנתה לי, את הטוב לב, את הנתינה. בגיל קטן הייתי מסתובבת עם הומלסים שהייתה מבשלת, והייתי מסתובבת ברחובות ומחלקת להם אוכל שמבשלת כל יום שישי. זה דברים שאמא הייתי זאת אישה שאין כאלה נשים בעיניי בעולם. 3 דברים שאת לא יוצאת בלעדיהם מהבית. הפלאפון, תוחם ובוסם. 3 חלומות שיש לך ושעוד לא הגשמת. כמובן שלהיות אימא, לעמוד תחת חופה וקידושים, ולהיות בעלת חברת קוסמטיקה הכי גדולה בעולם. בעזרת השם, אמן. בעזרת השם, אמן. איך היה לך? זהו. וזה שלי? זה שלך. לא מבינה. וכל מה את קוראת לו, חמוד, חמודי. יש לך עוד אחד? יש, בטח, מה זה? זה שלי. זה משחקים כזה, זה שלך. זה של משחקי קופסה, של ילדים. זה שלי, לא אומר. בריג'ית, קיבלנו מתנה. תודה רבה לאביבית. בכ בהצלחה בקורס, בהצלחה לכם. אבל לא כל אחד מקבל, רק אני. מדינת ישראל, ביי. אני בדרצ'י.